שלום, אני ממש שמחה שחזרתם אליי, כי בשיעור הזה סוף סוף נראה הגדרה כללית לדטרמיננטה. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, נתחיל בלהיזכר במה שכבר ראינו. יש לנו A, מטריצה ריבועית מסדר N על N עם איברים בשדה F. אנחנו מגדירים התאמה בין המטריצות לבין השדה שנקראת דטרמיננטה. מסמנים דט A או A בין שני קווים, במקרה ש-N שווה 1, הדטרמיננטה של מטריצה מסדר אחד על אחד זה פשוט המספר שיושב בפנים. מה קורה במקרה של n שווה שתיים ומעלה? לכל איבר AIJ בשורה הראשונה אנחנו כופלים שלושה דברים. סימן מספר מינור. סימן פירושו מינוס אחד בחזקת סכום האינדקסים של המקום. מספר זה האיבר שיושב במקום. מינור זה הדטרמיננטה ללא השורה וללא העמודה של המקום. הנה איך זה נראה במקרה של 2 על 2. סימן מספר מינור, סימן מספר מינור, מכל זה יוצא בסוף AD פחות BC. כמובן שבמקרה של 2 על 2 אנחנו פשוט נזכור את זה כ-AD פחות BC. איך זה היה נראה במקרה של 3 על 3? הנה המטריצה, סימן מספר מינור, סימן מספר מינור וכן הלאה. ועכשיו שימו לב לאינדקסים. כשכאן כתוב 1 ועוד 1, וכל מקום כתוב 1, 1, 1, 1. תסתכלו, 1 ועוד 2, 1, 2, 1, 2. 1 ועוד 3, 1, 3, 1, 3. ובמקרה הכללי, i ועוד j, ij, ij. זה יעזור לנו עכשיו לנסח את ההגדרה הכללית כשאנחנו ערנים לקשר באינדקסים. והנה ההגדרה הכללית לדטרמיננטה. יש לי a מטריצה מסדר n על n, ריבועית כש-n גדול או שווה 2. זכרו, עבור n שווה 1, כבר יש לי הגדרה, המספר שבפנים. עכשיו אני מנסחת את אותה הגדרה בדיוק, לכל n גדול שווה 2. מסמנים אותו דבר, dth או שני קווים ישרים, בין המטריצות הריבועיות n על n לבין השדה. והנה ההגדרה, dth של a, בואו נכתוב את זה באמצעות אברי המטריצה, A1, 1, 1, 2 וכן הלאה, בין שני קווים ישרים, הדטרמיננטה של המטריצה A. למה זה שווה? סימן מספר מינור, סימן מספר מינור וכן הלאה. את כל זה אנחנו נסכם באמצעות סיגמה. אנחנו נשים לב לאינדקסים, 1 ועוד 1, 1, 1, 1, 1, 1. ולכן יש לי פה אינדקס רץ, פה 1, פה 2, וכן הלאה עד n. אז יש לנו אינדקס רץ, k שווה 1 עד n, סימן 1 ועוד k, a1k, m1k, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 ועוד 2, 1, 2, 1, 2, וכן הלאה. כל הזמן אותם אינדקסים. ברגע שזיהינו אינדקס 1, כל שאר האינדקסים נראים בדיוק אותו דבר. 1 ועוד k, 1k, 1, k 1 k, אחד k. אה, אתה אומר שיצאה הגדרה קצרה ופשוטה. כן, הגדרה מאוד קצרה ופשוטה, אבל זהירות. שימו לב. אה, ah, איך אני אוהבת להגיד? האמים האלה זה לא מינורים, זה מפלצות. כל אחד כזה זה דטרמיננטה. תחשבו על מטריצה חמש על חמש. כל אם כזה, ויש חמש כאלה, זו דטרמיננטה ארבע על ארבע. וכל דטרמיננטה ארבע על ארבע, יש חמש כאלה, מכילה, ארבעה דטרמיננטים, שלוש על שלוש, מפלצות. לכן, יש לנו פה בעיה קצת לחשב דטרמיננטים באמצעות ההגדרה הזאת. בואו נראה רגע דוגמה. אנחנו רוצים לחשב את הדטרמיננטה הזאת, ארבע על ארבע. מזלנו שהשורה הראשונה היא 1,0,0,4. בואו נחשב, סימן מספר מינור. שורה הראשונה, יש לנו המינור הראשון, אחרי זה יהיה לנו שני מינורים שכופלים באפסים, אז אני רק כותבת 0, m 12 0, m 13 אין טעם אפילו לכתוב את התוכן של המינור, ממילא אנחנו כופלים אותו באפס, וכמובן הסימן מספר ומינור האחרון. שימו לב שמעכשיו, כל פעם שאנחנו כופלים באפס, אנחנו לא נכתוב את זה יותר. ישר נעבור סימן מספר מינור ונדלג סימן מספר מינור לאבא בתור ששונה מאפס. נכון, אתה צודק. היה לנו הפעם מזל. למה? שיש לנו שני אפסים, ולכן נותר לנו לחשב רק שני מינורים מסדר שלוש על שלוש, ולא ארבעה מינורים מסדר שלוש על שלוש. באמת היה לנו הרבה מזל בדוגמה הזאת. אז בואו נמשיך. הנה המינור הראשון, כפלנו אותו ב-1, ולכן שם לא כתוב כלום. את המינור השני אנחנו כופלים במינוס 4 והמינור. ועכשיו שימו לב, במינור הזה, השורה הראשונה, יש לו רק מינור 1, כי שניים כופלים ב-0, ואותם אנחנו לא כותבים. הנה. מינוס 4, ועכשיו עבור המינור השני, אנחנו צריכים לחשב רק שני מינורים 2 על 2, כי אחד מהם מוכפל ב-0. ולכן נקבל עם השורה השנייה, מינוס 4 כפול שני המינורים הנותרים. עכשיו צריך לחשב את כל הדברים שכתובים פה. בואו נראה. פה יש לנו 1, פה יש לנו מינוס חמש 5, מינוס 9, מינוס 1 ומינוס 7. נעבור לשלב הבא בחשבון, בסך הכל מקבלים מינוס 15, פחות 4 פעמים מינוס 52, ובסך הכל, אחרי כל החשבונות, יצא לנו 193. הדטרמיננטה של המטריצה, שיושבת בתוך הדטרמינ... הקווים הישרים פה, למטריצה הזו מותאמת הדטרמיננטה 193. זה המספר שמותאם לה. הנה שאלה, מה שואלים אותנו פה? איך נתמודד עם דטרמיננטים גדולים ללא אפסים בשורה הראשונה? שאלה מצוינת. הפעם היה לנו מזל, היה לנו אפסים והחשבון התקצר. ואם לא יהיה אפסים, הרי במטריצות, המספרים יכולים להיות כל דבר. ולכן, כדי להתמודד עם זה, אנחנו נצטרך לפתח כלים שיקלו על החשבון, כי לעבוד לפי ההגדרה שעכשיו ראינו, יהיה לנו מאוד מאוד קשה. ובתור, ואנחנו נעשה את זה בשיעורים הקרובים, אבל בתור צעד ראשון, בואו אני אראה לכם דוגמה. בואו תסתכלו. נחשב את הדטרמיננטה של A עבור המטריצה הזאת. 1, 2, 3, 5, 4, 8, 0, מינוס 1, 9. שמים בין שני קווים ישרים, סימן מספר מינור לעברי השורה הראשונה, ומה יוצא לנו בסוף? אנחנו כבר די מומחים בחשבונות פה. כל מינור קטן, ערך שרשום לנו פה, ובסך הכל יצא לנו מינוס 61. תבדקו את החשבונות שלי. ועכשיו, בואו נחשב דווקא את הדטרמיננטה של a,t, המשוחלפת שלה. מטריצה אחרת לגמרי. בואו נחשב את הדטרמיננטה שלה. שימו לב שכאן יש לי 1, 5, 0 שורה ראשונה, ומינורים אחרים, דטרמיננטה עם מספרים אחרים לגמרי. בואו נעשה את החשבון. רק מה, הפעם, שימו לב, יש לנו פה 0, ולכן את אחד המינורים אנחנו לא מחשבים, ואני מראש לא כותבת. בואו נראה מה יוצא לנו כאן, שוב פעם אותו חשבון, סימן מספר מינור, לאיבר הראשון, לאיבר השני, ובסוף מה קיבלנו? אה, קיבלנו את אותה תוצאה. מינוס 61. יצא לנו שהדטרמיננטה של A שווה לדטרמיננטה של A,T. אה, huh, אתה שואל למה זה עוזר? שאלה מצוינת. בואו תסתכלו. אנחנו נראה בהמשך שהתוצאה שקיבלנו פה היא לא במקרה, ובואו נראה איך זה עוזר לנו. בואו נחשב את הדטרמיננטה של A עבור המטריצה הזאת. נניח שאנחנו יודעים שתמיד, לא רק בדוגמה שלנו, אלא תמיד, מתקיים דט-A שווה dA-T. נניח שזה נכון, אנחנו עוד לא יודעים את זה, ראינו רק דוגמה, ודוגמה אחת לא אומרת שום דבר, אבל נגיד שזה נכון. אז עכשיו, במקום לחשב את הדטרמיננט של המטריצה הזו, אנחנו נחשב את הדטרמיננט של המטריצה ה-A-T. למה שווה לי? כי תסתכלו על dA-T. פה, בשורה הראשונה, יש לי רק מינור אחד מסדר שלוש, כי את שלושת האחרים אנחנו כופלים באפס ולא נצטרך לחשב אותם. לעומת זאת כאן, יש לי ארבעה מינורים מסדר שלוש לחשב. כבר אין ספק שהצלחנו לחסוך. לו היינו יכולים לחשב דטרמיננט של a, t במקום הדטרמיננטה של a. ולכן לרגע אנחנו נניח שהדבר הזה הוא נכון. טוב, אז יש לנו רק מינור אחד לחשב, הנה הוא. אבל רגע, אם אכן הדטרמיננט של מטריצה B כלשהו, שהיא שווה לדטרמיננט של BT, של המשוחלפת שלה, נניח שזה תמיד נכון, אז גם הפעם שווה לי לשחלף. למה? כי במקום שלושה מינורים אני אחשב רק שניים. יש לי פה שוב פעם אפס. בואו נשחלף. ועכשיו, ניקח את השורה הראשונה ונחשב את המינורים בהתאם. רק שניים. סימן מספר מינור, סימן מספר מינור, דטרמיננטים שניים על שניים, אנחנו כבר יודעים לחשב, ואנחנו מקבלים בסוף כל החשבון, שישים ושמונה. קיצרנו הרבה מאוד את העבודה, בהנחה שהדטרמיננטה של A אכן שווה לדטרמיננטה של A,T. ואז אם במקרה שווה לנו לחשב את A,T, את הדטרמיננט של A,T, במקום הדטרמיננט של A, נוכל פשוט. לשחלף ולחשב, ולכן אם זה אכן קורה, זה יכול לפעמים, לפעמים, לעזור. ואנחנו נראה בשיעור הבא שאכן הדבר הזה הוא לא במקרה, וזה אכן יהיה נכון. זהו חברים, אנחנו ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.